אז שלום לכולם. מי שלא מכיר אותי, אני מיכאל, מומחה לנושא של יצירת קוד ואינטגרציה של קוד C לתוך MATLAB. היום אני אציג לכם את הפלואו של MATLAB ל-C. רק שאני אבין, מישהו כאן עשה שימוש ב-MATLAB ל-C, ב-MATLAB קודר עד היום? אוקיי, בערך 10 איש, אולי קצת יותר. בסדר גמור. אוקיי, אז מי שלא מכיר, MATLAB קודר זה מוצר שיצא בשנת R2011A, גרסת R2011A. הוא התחיל למעשה בעיקר מנושאים של MATLAB בסיסי, פיקס פוינט, עיבוד אות, עיבוד תמונה, יותר הבייסיק שלנו, ואחרי זה הוא כבר התרחב לעוד מגוון של נושאים. אם אני מסתכל כיום, אז יש לנו תמיכה ביותר מ-1500 פונקציות ו-17 טולבוקסז, שחלקם כתובים פה. בסדר? אז יש שיפור מתמיד של מה נתמך ליצירת קוד מתוך הכלים שלנו. אוקיי, אז אם אני מסתכל שנייה אחת על MATLAB בסיסי, מה שעדיין לא נתמך בגדול זה כל הגרפיקה. אם אתם עושים איזשהם פלוטים או איזשהו גוי בגייד, אי אפשר ליצור מתוך הגוי הזה קוד C. בסדר? וכל הנושא של error checking, כן, אם אתם עושים איזשהם בדיקה של שגיאות, try catch, error, warning ב-MATLAB, עדיין אנחנו לא מעבירים את זה לקוד C. כן יש תמיכה בכל ה-basic data types, כמו structures, cell array, יש לנו תמיכה בשימוש ב-variable size data, שככה אתם בדרך כלל כותבים את ה-MATLAB, אתם כותבים בדרך כלל MATLAB שהוא לא fixed size, אלא יש משהו שגם משנה את הגודל בזמן ריצה. אז שינוי גודל יכול להיות עדיין בצורה סטטית בקוד C, או דינמית דרך שימוש בפונקציות malloc. אז יש תמיכה גם וגם, גם ב-Variable Size שהוא סטטי וגם ב-Variable Size שהוא דינמי. חוץ מזה יש לנו גם תמיכה בכל ה-Array, כמובן, קלאסים של MATLAB, Persistent Data, Global Data, Complex Data וכן הלאה. כמו שכבר הזכרתי בשקף הקודם, יש עוד תחומים כגון Fixed Point. יש כלי שנקרא Fixed Point Designer שממיר לכם קוד MATLAB Floating Point ל-MATLAB Fixed Point למי שלא מכיר, ואחרי זה גם יכול לייצר קוד C דרך ה-MATLAB קודר שהוא Fixed Point. יש לנו עשרות פונקציות כבר שנתמכות מהסיגנל ומהאימג' פרוססינג טולבוקס. כמו שהוזכר פה, יש לנו בערך 100 ו-100 פונקציות מהקומפיוטר ויז'ן ומהאימג' פרוססינג טולבוקס הבסיסי. סיסטם טולבוקס, יש כבר איזה 10, קומפיוטר ויז'ן, DSP סיסטם טולבוקס, רובוטיקס סיסטם טולבוקס וכן הלאה. יש לנו כבר תמיכה ב-100 פלוס פונקציות של הסטטיסטיקס טולבוקס וגם בתחום של המשין לרנינג, כגון decision trees, SVM ועוד כמה נושאים, ויש תמיכה בנושא של parfor. parfor זה מגבול של הקוד שלכם, של ה-for loops, על כמה קורים מקומיים. כרגע אין עוד תמיכה דרך הקודר ב-GPU, כרגע. בסדר? אוקיי, אז אם אני מדבר ככה על ה-traditional flow ללא המטלאב קודר, למעשה יש לכם את המחלקה, יש את המחלקה שכותבת את המטלאב, בסדר? והיא מעבירה בדרך כלל את הקוד לאיזושהי מחלקת תוכנה שמקודדת מחדש את המטלאב, כן? כקוד C או C++. בגדול צריך פה לתחזק את שתי המודלים, כמו שאתם מכירים, צריך להעביר דאטה מאנשי המטלאב לאנשי התוכנה וכן הלאה, ואם אתם מוצאים באג, אף פעם אי אפשר לדעת אם זה בגלל איך שכתבו אותו אנשי התוכנה או שזה הגיע מהמטלאב, צריך לתחזק פה את שתי המודלים, וזה הקושי. אם אני מסתכל על ה-workflow של המטלאב קודר, למעשה יש לכם מודל אחד, מודל המטלאב, והקוד C זה סוג של נגזרת של המטלאב. אפשר גם לבדוק את הקוד C כבר כ-unit test בתוך המטלאב דרך שימוש ב-max file. אם אתם מכירים מה זה max, max זה API שמאפשר לכם להביא קוד C בחזרה לתוך מטלאב, כאיזשהו DLL שנקרא max. הקודר יוצר לכם קוד וגם עוטף אותו באיזשהו max שאפשר לבדוק אותו עם אותם טסטים של המטלאב. חוץ מזה אפשר גם לקבל, להפיק למעשה קוד C נקי נקרא לזה. כן, הקוד C של המקס הוא עדיין קוד C שתלוי בתוך סביבת המטלאב. לעומת הקוד C הזה, שזה כבר קוד C נקי. אוקיי? אפשר, אם יש לכם גם קומפיילר C, גם לקמפל את זה על ההוסט ל-DLL או ליבו אקזה. אנחנו נראה דוגמה עוד מעט. אז אם אני עובד עם המטלאב קודר, יש לי שלושה שלבים מרכזיים. שלב מספר אחד, אתם צריכים להכין את הקוד ליצירת קוד, שזה שלב שנהיה הרבה יותר קל. כן, פעם זה היה באמת עבודה עם הרבה מאוד הכנות שהייתם צריכים לעשות בשביל להמיר את הקוד הזה. נניח לא הייתה תמיכה ב-cell arrays, הייתם צריכים להמיר את כל ה-cell arrays לסטרקצ'רים, זה היה די מסובך. היום אנחנו כבר תומכים ב-cell arrays,
זה נהיה באמת שלב הרבה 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 יותר קל. השלב השני זה שלב של יצירת המקס ובדיקת הקוד C כיוניט טסט בתוך מטלאב, שזה אתם עושים שוב פעם, אתם למעשה פה עושים ריוז לאותם טסטים מטלאבים. כלומר, אם יש לכם כבר טסט פוינטס במטלאב, אתם פה משתמשים באותם טסט פוינטס לטובת קוד ה-C שלכם. השלב השלישי זה יצירת קוד סופית. בסדר? אז זה לגבי השלבים. אם אני מסתכל על ציר הזמן, אז למעלה יש את ציר הזמן ללא השימוש במטלאב קודר, למטה יש את ציר הזמן עם. אפשר לראות שהפיתוח המטלאבי לקח כאן קצת פחות זמן מאשר כאן, בגלל שצריכים להכין את הקוד מטלאב. עדיין יש איזשהו סטארט-אפ טיים שצריך לשלם בשביל להכין את הקוד מטלאב שלכם ליצירת קוד. בעיקר נושא של קביעת סייזים, קביעת דאטה טייפס וכו'. once עשיתם את זה, אתם חוסכים את כל הקונברז'ן הידני ממטלאב ל-C ו-C++, ואת כל האיטרציות בין מחלקת תוכנה למחלקת אלגוריתמיקה. כן? בסך הכל בתעשייה אתם חוסכים, אם הקודר מתאים לכם, לפחות פי שתיים בטוטל R&D time, לפחות. שוב, והקביעה אם הקודר מתאים כן או לא, צריכה להיבחן לפי הפרפורמנס שאתם רוצים, על הטארגט, ולפי כמה פיצ'רים עדיין לא נתמכים ממה שאתם כותבים. כן? זה שתי הרמות שאנחנו בודקים כמה הקודר למעשה מתאים למה שאתם עושים. אוקיי, אז הדמו שאני אראה לכם היום, נקרא KLT Tracking. מי שלא מכיר, אז KLT זה קנדי לוקאס תומאסי, אלגוריתם טרקינג שפותח בשנת 81, הוא למעשה משתמש בספרס אופטיקל פלואו. אנחנו מזהים איזשהו אובייקט, אנחנו נותנים את זה ל-KLT פוינט טרקר, ולמעשה הפוינט טרקר יודע לעקוב אחרי הנקודות עניין מפריים לפריים, דרך ספרס אופטיקל פלואו בפנים, ולמעשה לחשב מה הטרנספורמציה מפריים לפריים. וככה הוא למעשה מזיז את כל המלבן של האובייקט, בסדר? אנחנו נשתמש פה גם בפונקציה שנקרא Detect Min Eigen Feature, שמוצאת את הפיצ'רים בשביל לתת אותם ל-KLT טרקר. אוקיי, אז בואו נראה את האלגוריתמיקה במטלאב. יש איזה שאלות בינתיים, או שקצת רצתי? אתם איתי? אוקיי, בסדר גמור. אז אני אראה לכם איך זה נראה, הפונקציה שקיבלתי עושה את הדבר הבא, היא למעשה קוראת בכל פריים, בכל זמן את הפריים, ועוקבת אחרי התמונה הזאת, אחרי הפנים, כן? מה שהיא עושה למעשה, היא קוראת את הפייל בתוך הפונקציה, היא משתמשת באובייקט שנקרא פייל רידר, וידאו פייל רידר, יותר נכון, בסדר? עם איזשהו AVI פייל. אני גם מאתחל פה איזשהו אובג'קט דיטקטור שמזהה לי את הפנים שאותם אני אתן כ-initial object ל-point tracker. לאחר מכן אני משתמש, קצת אגדיל את זה, אני משתמש פה למעשה באובייקט שנקרא point tracker. זה הלב של ה-KLT, כן? אוקיי? עכשיו, לאחר מכן אני מחשב בכל פריים את הפריים הקודם, איפה היו הפוינטס, ה-old points שלי, לעומת ה-new points שלי, ויש פה פונקציה שמחשבת את הטרנספורמציה, estimate geometric transform, ולפי זה אני מזיז את הפריים, את המלבן של כל האובייקט, לפי שתי הפונקציות הללו. כאן אני מקבל את הטרנספורם, וכאן אני למעשה שם את הטרנספורם על ה-bounding box שלי, וככה אני מזיז, למעשה אני עוקב אחרי האובייקט. בסדר, זה מה שזה עושה. בסוף אני גם מציג את זה באיזשהו תצוגת וידאו פייל פלייר כזה, כן, זה פה. עדיין אני משתמש בסטפ פונקשן פה לכל האורך, כי זה סיסטם אובייקטס. אני לא הזכרתי, אבל מה שאני עושה פה שימוש זה בעיקר סיסטם אובייקטס מתוך ה-Computer Vision System Toolbooks. בסדר, זה מה שזה עושה. אוקיי, עכשיו לצורך היצירת קוד אני קצת שיניתי את זה, כי מה שרציתי זה להשתמש בחבילה שהוזכרה פה לפני דקה, שמצלמת את הוובקאם, ואני אכניס את לפייל, לפוינט טרקר, את התמונה שלי מהוובקאם שלי. אז לצורך זה הפעלתי פה פונקציה שמקבלת את הוידאו פריים מבחוץ, בסדר? היא גם מחזירה לי אותו אחרי העיבוד, כולל כל הסמנים. מה שעשיתי פה, אני משתמש בדאטה שהוא סטטי, בגלל שכל פעם אני מקבל פריים ואני אמור לשמור את הפריים הקודם, אז אני שיניתי קצת הפונקציה ככה שזה יעבוד עם כל פעם פריים חדש שזוכר גם את הפריים הקודם. בסדר? אז לא שיניתי את מה שהפונקציה עושה, קצת שיניתי פה את הדאטה לסטטיק דאטה בשביל שזה יעבוד בצורה טובה. ומה שאני אראה לכם עכשיו זה איך זה רץ במטלאב. אז לצורך זה, יש לי פה איזשהו טסט פייל.
הטסט פייל שלי משתמש למעשה בפקודה שהוזכרה של הוובקאם. אגב, בשביל להשתמש בוובקאם, כל מה שאתם צריכים זה מטלאב ולהתקין איזשהו support packet של וובקאם. בסדר, זה כל מה שאתם צריכים, זה חינמי למי שכאן יש מטלאב. וכאן אני דוגם סנאפשוט של התמונה, יש פקודה סנאפשוט, ואני מפעיל אותה 300 פריימים עם הפונקציה של ה-KLT שלי. בסדר, זה מה שזה עושה. אז אם נסתכל על זה שנייה אחת, איך זה רץ, בואו נריץ את זה. אוקיי. אז עכשיו הוא פותח לי את הוובקאם, זה אני, כן? אז הוא זיהה לי את הפנים. כל הפלוסים הקטנים זה מה שנקרא point features, זה מה שהוא זיהה, וזה עוקב לי אחרי הפנים, אוקיי? זה משהו מאוד פשוט. עכשיו בואו נייצר מתוך התוכן של ה-KLT קוד. בסדר? וזה מה שנעשה עכשיו. שלב ראשון אני מייצר קוד שנקרא Maxfile, כמו שהזכרתי מקודם. אז לצורך זה, מה שנעשה, אני אפתח את הגוי של הקודר. פשוט פקודת הקודר, למי שרואה פה למעלה, יש פה פקודה שנקראת קודר, איתה אני פותח את הגוי של המטלאב קודר. בסדר? אני מוסיף את הטופ לבל פונקשן שלי, לא את כל הקבצים, רק את הטופ לבל. כרגע זה פייס טרקינג KLT קוג'ן. עכשיו מה שאני צריך לעשות זה להגיד לו בשלב הבא איזה אינפוטים יש לפונקציה, כן? כי הקודר לא יודע איזה אינפוטים זה וידאו פריים. אין לו מושג איזה גודל זה, ואין לו מושג איזה דאטה טייפ זה. אז אני יכול להקיש פה קליק ביי קליק ולהגיד לו, כן, יש איזה סוג של וויזארד שעוזר לכם להגדיר את זה, אבל אם יש לי כבר טסט סקריפט, אפשר פשוט להפעיל את הטסט שלי, שבמילא כבר כתבתי, ולפי האופן שבו הטסט יפעיל את הפונקציה, אני יכול להבין איזה אינפוטים יש לפונקציה, כן? אם יש לי אינפוט אחד, זה לא כזה קריטי, אבל אם יש לי 100 אינפוטים, יהיה לי יותר קל להפעיל איזשהו טסט. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אפעיל את הטסט שהסתכלנו עליו לפני רגע, אני אריץ אותו. אוקיי, הוא יפתח לי ממש את אותו סקריפט, אוקיי, כאן הוא לא זיהה לי נכון את הפנים, אני לא התקרבתי מספיק כנראה למצלמה, הוא זיהה את זה, בסדר? אבל נניח, זה לא כזה משנה. אוקיי, הדאטה טייפ שהוא זיהה זה U-Int 8 בגודל כזה וכזה. כרגע הגודל הזה הוא fixed size, אני יכול לעשות override ולהגיד לו שזה variable size, כן? אני יכול להגיד לו שזה בדיוק, זה עד איזשהו מספר, או שזה אפילו לא חסום, infinity. אז יש פה המון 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 אופציות לקבוע גם את הדאטה טייפ וגם את הדאטה סייז, למרות שקיבלתי איזושהי הנחה מתוך הסקריפט, מה זה? בסדר, אז בואו נעשה next ו-next, ובואו נייצר בשלב הבא max. אוקיי, כאן זה מאוד פשוט, אני אעביר את זה לטארגט max, ואני אלחץ על הכפתור של ה-generate, ושיגרתי אותו עכשיו לייצור max. בינתיים אני כבר אסביר לכם מה אני עושה בשלב הבא, עד שהוא מייצר את ה-max. אז למעשה בשלב הבא אני מפעיל פה 1,000 פעם, זה משהו קצת דומה לטיימית שרועי הזכיר, אני עושה את זה עדיין באולד פשן עם טיק וטוק, 1,000 פעם, אני משווה פה למעשה בין הזמני ריצה של המטלאב לבין הזמן ריצה של המקס. עכשיו המקס תמיד יהיה כתוב כשם הפונקציית מטלאב, קו תחתון מקס, כן? שזה כבר למעשה קוד C, עם אותם אינפוטים בדיוק, וידאו פריים בשני המקרים, וכן הלאה. אוקיי? אז אם אני אבדוק את הזמני ריצה שלי, אחרי שהוא יסיים את הייצור קוד, תכף נראה את זה, בסדר? אז לוקח לו כמה שניות לייצר את המקס, הנה הוא סיים, נוצר לי מקס בפולדר שלי, אני יכול להראות לכם אותו, זה לא כזה חשוב, אבל יש פה איפשהו קו תחתון מקס, זה זה, אוקיי? עכשיו אם אני אפעיל אותו, נפעיל את הטיימית הזה, בואו נריץ עוד פעם את העניין עם הטיימינג, כן. אוקיי, אז זה ייקח כמה שניות ואז נראה. בדרך כלל מה שקורה מבחינת ספיד-אפ, אתם צריכים לקבל משהו כמו סקיילינג של פי 1.5 עד 2.5 לקומפיוטר ויז'ן. זה שתדעו. כי כבר מטלאב עצמו משתמש בהרבה ספריות של OpenCV מאחורה, לכן אתם לא תקבלו ספיד-אפ מאוד גדול אם אתם תיצרו קודסים מתוך זה. כן? כאן הספיד-אפ הוא פי 1.8. בין 1.5 ל-2.5 זה מה שאני מצפה בספיד-אפ של מקס מול מטלאב עבור הקומפיוטר ויז'ן סיסטם טולבוקס. זה בגדול המספר. עכשיו בואו נראה קוד C נקי. ייצרנו מקס, בסדר? בואו נראה קוד C נקי. אגב, בשביל לוודא את המקס, אני לא אראה לכם, אבל יש פה את העניין של Verify Code, אפשר פה לקרוא לטסט שעכשיו יפעיל את ה-Generated Code. מה שהוא יפעיל עכשיו, אולי אני אראה לכם. מה שהוא יפעיל עכשיו זה למעשה את הקוד C. מה שרץ פה זה הקוד C. בסדר, אני זז, זה עובד. זה הקוד C שרץ, הוא רק מצייר לי את זה, את ה-Deployable Video Player בתוך מטלאב. אוקיי, אז בדקתי שזה גם עובד בקוד C, ובואו נמשיך עם השלב של ייצור קוד C נקי ולא קוד C של Max. אוקיי, אז כל מה שאני צריך זה להעביר את הטארגט פה לסטטיק ליב או DLL, לא כזה משנה,
ואז למעשה נפתחים לי פה עוד כמה אופציות, אני שומר כרגע על הסטינג כמו שהוא, הדיפולט, C ולא C++, אפשר גם C++ וכולי. אני אלחץ על ה-Generate. אוקיי. ייקח לו כמה שניות, אז בינתיים אני אסביר לכם מה אני עושה בשלב הבא. אז בשלב הבא אני רוצה לקמפל אקזה שלם, אני לא רוצה רק ספריות, אני רוצה אקזה שלם. כי מה שקורה בדרך כלל שאתם עובדים עם הקודר, אתם מקבלים פונקציה, וצריכים מישהו, איש תוכנה שמשלב את זה באיזשהו main נקודה C. אז יש טריק שאני אראה לכם איך ליצור אקזה משלכם תוך כדי עבודה עם הקודר, בלי לכתוב main נקודה C. כן, אז מה אתם עושים? מה שאפשר לעשות, בגדול זה, נראה אם הוא יפתח לי את זה. טוב, ייקח לו כמה שניות עד שהוא יסיים עם הליב. אבל בגדול מה שאנחנו נעשה במקרה הזה, השיטה מספר אחת שאפשר לעשות את זה וליצור אקזה, זה פשוט לכתוב פונקציית מטלאב שהשם שלה זה main, והיא לא מקבלת לא input ולא output, אלא היא עוטפת את הקוד, נניח עושה איזשהו פייל IO בתוכה, אין לה input ו-output, ואז אם אנחנו נקמפל אותה לטארגט של executable, היא עצמה תיצור main נקודה C, שיהיה הטופ לבל של האקזה. וככה אפשר למעשה ליצור אקזה מתוך המטלאב, ישירות, בלי שימוש ב-visual studio. אוקיי, עכשיו הוא סיים, אני אראה לכם את הקוד, טוב, הוא כבר הריץ עוד איזשהו שלב, אז אני אראה לכם כבר את זה. בגדול, רציתי להראות לכם שהקוד במקרה הזה כן משתמש בספריות אופן-סיביות. בואו נסתכל על זה שנייה. כן, אז אם נסתכל פה על הקוד, כבר ממבט על האינקלודים שלו, תראו שהוא משתמש פה בכל מיני ספריות כמו TBB, עבור ה-RGB to Gray. יש פה שימוש בטופ לבל של אופן-CV, זה ה-HPP files. למי שמכיר, זה ה-API'ים של C++ ב-OpenCV, HPP. זה דרך אחת להבין באיזה ספריות הקוד משתמש. יש עוד דרך פשוט להסתכל פה בצד שמאל על כל הספריות, ולראות שהוא משתמש פה ב-DLL'ים של OpenCV. אז אני אראה לכם את זה עכשיו. אם נסתכל קצת למטה, כן, תראו שהוא משתמש בכל הקבוצה הזאת, שזה OpenCV Core, OpenCV ההיגוי, Image Proc, כל זה זה DLL'ים. עכשיו תשאלו אותי איך אני מוצא אותם, אז התשובה היא, יש לכם פקאג'. אחרי שסיימתי עם כל הפלואו הזה של יצירת קוד, מה שאתם עושים זה שלב מאוד פשוט, עושים Next, ולוחצים על הכפתור של הפקאג', ויש לכם למעשה פקאג' לתוך זיפ פייל שמכילה את כל הקבצים, כולל הכל, כן? כולל ה-DLL'ים שלנו, של OpenCV, של TBB, אם אנחנו משתמשים גם ב-IPP אז גם, כל מה שאתם צריכים בשביל להריץ את זה, אתם תקבלו דרך הזיפ פייל הזה. בסדר, אז זה הזיפ שלנו. בואו נראה רק את המיין שדיברתי עליו מקודם. אז המיין שלי נראה ככה. אני כתבתי פה איזושהי פונקציית מיין בשביל לקמפל אותה לאקזה. אז מה שהיא עושה, היא מפעילה פה חבילה מה-Image Acquisition Toolbox. היא כבר לא משתמשת בוויבקאם של מטלאב, אלא ההבדל הוא שפה אני פונה לאיזשהו פקט שמייצר לי קוד. כלומר, אם מהוויבקאם המטלאבי אני לא יכול ליצור קוד, זה רק בתוך מטלאב, זה פקט שנקרא, System Object, שנקרא imac.video device עם ה-win video, שממנו אפשר לייצר קוד שלא תלוי כבר במטלאב. יש לי פה עוד איזשהו טריק, למי שמכיר, הקודר.ceval זה משהו שאני נדרש אליו בשביל לקרוא לקוד C של הפונקציית איתחול שלי, זה משהו שאני משתמש בו כאן בשביל שזה יעבוד לי בצורה נכונה. הקודר.ceval, דרך אגב, זה פורמט בכלל לקרוא לקוד C חיצוני לתוך הקוד מטלאב שלכם, לטובת ייצור קוד. בסדר, אז כאן אני מפעיל פשוט פונקציה C, שהשם שלה זה השם הזה, יכלתי גם לתת לה אינפוטים, כאן אין לה פשוט, אז אני קורא לה ככה. אוקיי, אם אני מקמפל את כל הדבר הזה הפעם לאקזה, בסדר, הפעם הטארגט שלי יהיה אקסקיוטבל, אני אעצר אותו, ותכף אני אוכל גם להפעיל אותו ממש בתוך חלון דוס, בסדר, לא קשור כבר למטלאב בכלל, תכף אני אפתח את זה. ייקח לו כמה שניות, אם יש פה עוד איזה שאלות, יש לנו קצת זמן, יש למישהו עוד איזה שאלות לגבי הפלואו, לגבי מטלאב טו סי? אני יכול להראות לכם, זה קצת כבד פה, כי זה עיבוד תמונה, ויש פה קריאות בסוף ל-OpenCV. וגדול, במקרה הזה שאנחנו משתמשים ב-OpenCV, אתה תקבל איזשהו gateway ב-C, שקורה בסוף ב-low level לכל מיני פונקציות של OpenCV. בסדר? HPP files, מה שדיברנו, TBB files, IPP files, תלוי, זה משתנה לפי כל סוג של פקודה שאתה עובד איתה. כלומר, זה לא... עכשיו, אפשר לבקש מהקודר בחלק מהמקרים לייצר קוד נקי. קחו בחשבון שזה יהיה יותר איטי מאשר קוד של OpenCV, או של IPP, או של TBB. זה פשוט יהיה single core איטי,
מצד שני, זה סינגל קור שאפשר לקחת אותו לכל מעבד בשביל פרוטוטייפינג. בסדר? אבל הוא יהיה סי טהור. אוקיי, אז הוא ייצר לי אקזה. האקזה נמצא לי בתוך הפולדר שלי. אם אני אפתח פשוט את מטלאב, את הדוס, סליחה, אני אפעיל פשוט את פקודת האקזה שלי, כן, זה אקזה רגיל בדוס, אז הוא יפעיל לי עוד פעם את הקפצ'רינג מתוך התמונה, מתוך המצלמה, וזהו. עכשיו זה פשוט עובד כמו שמצופה. וזה כבר קוד שלא תלוי במטלאב, זה אקזה לגמרי, לא קשור יותר למטלאב, בסדר?